קטן כזה לוקח אותנו, החיילים שגם לנו קוראים טנקיסטים, ממקום למקום, בשביל לכבוש עוד מקומות שציון. יש שם חיילים שפועלים בשטח ושומרים עלינו. הנה, בוא תראה, יש מקום. אני מאמין, איך אתה הצלחת לעבור מיש בים? אני מאמין באמונה של אימו בביאת המשיח. אני מאמין משיח, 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 משיח. טוב, אפשר לנסות שוב, אנחנו פה איתכם. לא מפחדים מהשמש. תעלו במאפייה חם יותר. בואו, תנו לו את זה וזה. יוני. חסדן יהודי לאבא, ברור. כי זה האיום. שיבואי, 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 אני מאמין באמונה של אימו בביאת המשיח. אני מאמין באמונה של אימו שום כוח, חבר'ה, אנחנו